מקום מחוברים זה לזה. באמת החלק הכי שאדם יהיה לו בן אדם בחדרו, יהיה מסכים, מבין, אבקי. בן אדם למקום לא יהיה לו. זה תדע, אין בן אדם למקום. ובין יראת שמיים, יכולים להגיע לבחיתה התחתונה למה שקיעו הגרמנים ומה שמה בזכרם. כל החסרנית שלהם, כל הרוע, אי אפשר לתאר מה שהם עשו. מי חשב, מי קיבל, שאחרי 73 שנה לעמוד כאן, בכותל המערבי, מעמד של קהל רב, רוב עם עדת מלך, הוא שבח ורודה ונעלה לקדוש ברוך הוא, כל הנשיאים שמציל אותנו, שאז היום הזה נגמרה השואה. מי חשב שנעמוד כאן, יש כאן בארץ ישראל, למעלה מ-6 מיליון יהודים, הארץ הולכת ונבנית, ככה עולם הישיבות, עולם התורה נמצא כאן בארץ ישראל, מה שלא היה מאז חורבן הבית השני.